אז התקשרה אל האישה אחת, אומרת לי שיש לה פחדים מאוד מאוד גדולים, היא לא יכולה לישון בלילה ברוב פחד. אמרתי לה, קחי זאטר, שימי מתחת לכרית. שמה, יושנת לי כבר יותר מדי טוב. כבר קשה לה לקום בבוקר עכשיו, היא רוצה סגולה עכשיו לקום בבוקר. הזאטר מסלק פחדים, מסלק חיצוני. אז זה מי שרוצה, יש לו פחדים, ישים זאטר, אין על השולחן, אין במיטה, או שיקח את זה איתו, זה יועיל להסיר ממנו את הפחדים.